אני מבקש לברך על הניסוי המוצלח של הטיל חץ 3. לישראל יש יכולות הגנה והתקפה חזקות מאוד, מן המתקדמות בעולם. ידעו אויבינו המבקשים להשמיד אותנו, אגרוף המחץ של ישראל יגיע לכל מבקשי רעתנו ונבוא איתם חשבון. אתם רואים כאן את הדגל האמריקני, ולא בכדי. בין ישראל לארצות הברית מתקיים שיתוף פעולה הדוק ביותר בין תעשיות הביטחון, ואני מבקש להביע הערכה מיוחדת לבת בריתנו ארצות הברית על שיתוף הפעולה, שיתוף פעולה ביטחוני, שיתוף פעולה בליווי ובניסוי בפיתוח מערכות ההגנה שלנו, ובתוך זה גם טיל החץ. אנחנו נמשיך לפתח בהצלחה את מערכות הנשק המתקדמות ביותר בעולם כדי להבטיח את ביטחון אזרחי ישראל ואת ביטחון מדינת ישראל. תודה רבה לכם.